אנחנו נהיה פה בשבוע הבא עם עוד אנשים שיסכימו לבוא בחינם. זהו, שיהיה לכם המשך שבוע לא רע בכלל, אנחנו מרפסת. תספר לנו מה יהיה פה בעונה הקרובה. אתם פה שבוע הבא גם שלושתכם מבחינת. היו עוד אנשים בשכבה שלכם יכולים לבוא? האמת שכן, יש לנו שכבה, יש את אילן קובע. היה כבר פעמיים. היה כבר פעמיים. בוא נסגור שידור. כי אנשים פה ממהרים ל...